רואים מעבירה בזה, בשידור ישיר 57156. בעודנו מדברים, עבירה מול העיניים. אני מסתער, וואלה אני מסתער. וואלה אני עבדתי. תסתכל. הוא ממהר לבדיקה של הרופא ורוצה למות בכביש. עדיף לא למות בכביש מאשר בבדיקה. وحياة ربنا وحياة أولادي أني حلو. هذا أول مرة? أول مرة. ובאמת, תעשה ותסתכל. מגוון התירוצים עצום וכמותם הסכנות, לרוב עקיפות מסוכנות. תגיד בתאונה, תראה. ראית? هذا 1 2 3 4 5 6 7 الناس حرام عليهم. מקרה אחר אפשר כבר לכנות, שיח חוצפה. היום הכוכב היה לו דיון בבית משפט בגין עקיפה בפס לבן, אז במקום לשמוע מה שהשופט אמר לך, אתה אומר נעקוף עוד פעם, נכון? וואלה, הראש שלי לא אצלי. איפה הראש שלך? שכחתי במשפט. המשכנו עם יגאל, עם מסוק בשמיים וניידות מוסבות למטה. כרגע רכב ביצע עקיפה מסוכנת, אנחנו שים לב ברכב האדום, ביצע עקיפה מסוכנת טוב, חצה בהפרדה רצוי. הנהג הזה שבקנו לו את הרכב 30 יום, תזמן גרר שיקח לו את הרישיון ובוצע שימוע, פהמת? ושוב הנהג פלסטיני. ובחבריו מעבירים את הסחורה מן הרכב שלו שמוחרם ל30 יום יחד עם הזמנה למשפט, קנס 1,000 שקלים וכמעט חצי ממשכורת ממוצעת ברשות. אבל לעתים יש גם מי שזוכה למידת הרחמים. مخالفة 1000 شيكل ها؟ والله إذا بتعملها. اسمع عشان هذا أول مرة إلا شكرا لك. أنت تدفع الكفالة هذا 500 شيكل. وين؟ مش المحكمة ومش ناخذ شكرا لك لكم. شكرا لك. وما ناخذ لك الرخصة 30 شكرا يوم لك. اليوم. شكرا لك. هذا معروف إلا عشان إلا شكرا لك. ידה לבבית מן הסוג שיכול לקרות כנראה רק מעבר לקו הירוק. כן, 2013